הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. מה טוב, אבל אפשר להוסיף גם מה נדיר. ספר בראשית מראה לנו עד כמה המשפחה זה דבר מאתגר. כל אורך ספר בראשית אנחנו רואים דוגמאות של משפחות אהבות, שמשפחות אצלנו בבית קוראים לזה משפחה לא מתפקדת. כל שנה אנחנו מחדש נדהמים עד כמה יש דוגמאות בספר בראשית של המשפחה. אבל זה לא מפחית מחשיבות המשפחה, להפך. אנחנו לומדים כמה צריך להתאמץ בשביל המשפחה. בפרשה שלנו אנחנו רואים את יעקב שמברך את הבנים שלו. שלושת הברכות הראשונות הן לא כאלה איי-איי-איי ברכות, ראובן, שמעון ולוי. אבל מצד שני, חייבים לציין את זה שכל האחים ביחד בחדר נמצאים ומקבלים את הברכות ביחד מיעקב. אברהם לא ברך את, לא מצוין שהוא ברך את יצחק או ישמעאל. יצחק ברך את יעקב ועשיו, הם לא היו ביחד, וטוב שכך. לעומת זאת כאן הם כולם ביחד מתאחדים, בפעם הראשונה אולי, והם צריכים להסתדר ביניהם, ובאמת בספר שמות זה פעם ראשונה שהם נקראים עם. ועל מנת להיות עם, אין להם ברירה, הם חייבים להסתדר. וזה מוביל אותנו לנושא הבא, המחילה של יוסף מהאחים שלו. אז יוסף אמנם מחל כבר לאחים שלו, אבל זה היה כשיעקב היה חי. עשיו איים על יעקב שלאחר מות יצחק הוא יתנקם בו, וכאן האחים באופן טבעי גם חוששים שזה מה שיקרה אחרי שיעקב ימות. יוסף ייכנס בהם על מה שהם עשו לו. ולא, יוסף אומר, ואתם חשבתם עליי רעה, אלוהים חשבה לטובה, יוסף מוכה להם מחילה מלאה, וזה מה שמאפשר את הביחד, את ההסתדרות ביניהם. אז אנחנו רואים בו בפרשה כמה דברים אנחנו יכולים ללמוד. קודם כל, שאפשר לברך את כל הבנים, גם הבנים שמאתגרים אותנו, ושלא כל כך פשוט לנו איתם, עדיין אפשר לברך אותם. ניתן לסלוח לבני משפחה, גם אם הם עשו לנו נזק גדול. ואתם בשליחות, ללא ספק יש אתגרים משפחתיים, אבל כל אתגר זה גם הזדמנות, ואני מאחלת לכם בהצלחה עם האתגרים המשפחתיים, ושלא תגיעו לרמה המשפחתית המאתגרת של אבותינו. ותודה רבה לאתר של הרב זקס, שממנו לקחתי את הרעיון לפרשת השבוע, שבת שלום.